חדשות ספורט יום שני, 11 באוקטובר. אתמול צרפת זכתה בליגת האומות עם ניצחון 2-1 על ספרד. אויאר סבל העלה את ספרד ליתרון 1-0. בנזמה השווה ל-1-1 ומבפה הבקיע את שער הניצחון. היום בליגה הלאומית התמודדו מכבי בני רינה מול א' סמך אשדוד ובני יהודה מול הפועל כפר סבא. כדורסל, אתמול בליגה הסחית בכדורסל, הפסיד הגליל עליון 69-83 להפועל ירושלים במחזור הפתיחה בליגה הסחית בכדורסל. הפועל באר שבע ניצחה את גלבוע גליל 83-69, ואילת ניצחה את נס ציונה 104-80, ואילת ניצחה את נס ציונה 104-80. ביום שבת, במחזור הפתיחה בליגה הישראלית בכדורסל, גברה מכבי תל אביב על קבוצת הפועל חיפה 84-59, במחזור הפתיחה בליגה הישראלית בכדורסל, שהתחיל בשבת. אז כאן הספורט התחיל.